מרגיש כזה, תמיד, אחרי שמסיים את הסינכרון, זה כאילו עברנו איזה וילון כזה, ועכשיו, אנחנו בפנים, אנחנו בתוך קודש הקודשים של הקלטת פרק של גיימפוד. כן, עכשיו אנחנו מתחילים את הפרפורמנס. כאילו בוא, קודש הקודשים. קודש הקודשים. That's a nice one. אוקיי. בבקשה, שחר יש לו עדיין קצת אבק כוכבים. כשהוא כאן, אני מבקש ממך לא לפגוע בזה. אני עדיין מתרגש כל פעם שאני לוחץ על הכפתור האדום של ההקלטה באודאסיטי. בדיוק. פודקאסט של המשחקים גיימפד, פרק 339, אני עידן זרמן ואיתי. עידן דקל. שחר גרעין. עופר שוורץ. מה שלומכם? אחלה. מצוין, זו הייתה הפתיחה הכי סמוד שהייתה לנו. ממש. אי פעם בהיסטוריה. זה הפק, אני, כאילו אני התבלבלתי, אבל את הסערה שזה עורר בכם לא ישמעו, כי אני אוריד בעריכה, פשוט תשמע, חלק לגמרי, חלק כמו חמה. כן. שחר פשוט לא רגיל עוד להקליט איתך, אני חושב. אז התגובה המקצועית לבלבול הפתיע אותי. אותי פשוט לימדו שלא משנה מה, אתה ממשיך, אתה לא שובר דמות וממשיך, וכידוע אני מיישם את זה כל הזמן בכל דבר שאני עושה. כן, כן. מצוין, מצוין. כמו שפרדי אמר, the show must go on. בהחלט. ואנחנו, מה אנחנו אם לא פרדי? כן, כן. חבר שלי פרדי. וגם אם לא, אני עורך את זה החוצה, ואף אחד, אף אחד שמאזין לזה לא ידע. לעולם לא ידע. לעולם. זה הקסם. של הפודקאסטים. כן. אבל אם אתם רוצים לראות מבעד לקסם הזה, אז שבוע הבא, לא שבוע הבא, זה, כן, אז עוד שבועיים יהיה לנו פרק אנקאוט, ואנחנו נדבר על זה, נדבר על זה בסוף. יש לנו עוד הרבה משחקים לדבר עליהם עד עכשיו, שבאף אחד מהם לא שיחקתי, כי אני ממשיך לשחק אלן וייק 2. כמו שראוי. תודה רבה, זרמן. עברתי את הנקודה שבה הפסקתי לשחק לפני שעברתי דירה. זה מה שראוי לציין. תשמעו, זה משחק מפחיד. לא יודע אם סיפרו לכם יש בו מן הפחד. זה משחק שיש בו קטעים מפחידים. יש בו אלמנטים של פחד, כן. כן. זה נכון. אז שחר, בוא תתחיל אתה עם לספר על המשחקים המפחידים שאינם אלן וייק 2. תתחיל לי משחק מפחיד בשם הלבלייד 2, או בשמו המלא שאני לא זוכר. סנואז. לא, סנואז סאגה. זה סנואז סאגה, הלבלייד 2, כן. לא, לא, הלבלייד 2, סנואז סאגה. How bizarre, right? לא, סנואז סאגה, הלבלייד 2, למעשה. אפילו בלקתי באינטרנט, האינטרנט לא משקר אף פעם משום דבר. אוקיי, אוקיי. אז כן, זה באמת מבלבל, אבל זה סנואז סאגה, הלבלייד 2. כאילו, זה לא ברור אם הסדרה הזאת היא סדרת הלבלייד או סדרת סנואז סאגה. וזה באמת ההפך מהמשחק הראשון שהיה הלבלייד, סנואז סאקריפייס. כן, אוקיי. לא יודע למה, אבל זה עכשיו המצב, סנואז סאגה, הלבלייד 2, המשחק החדש ממייקרוסופט, מפתחת שהם קנו לפני כמה שנים בשם נינג'ה תיאורי, הכי מוכרים לדעתי בזכות הלבלייד הראשון, ובזכות אולי DMC, המשחק הכי פחות אהוב בסדרת דבל מיי קריי, שאני הכי אוהב באופן אישי. גם אני, נינג'ה תיאורי עשו לא מעט משחקים מוכרים לפחות. יש להם גם את אודיסי of the west, אני חושב שזה כזה סדרת דנית משונה של המסע על המערב, המיתוס הסיני, שמאוד אהבתי אותו, ויש להם גם את heavenly sword, שזה בלעדי לפלייסטיישן 3 בזמנו. יש להם היסטוריה ענפה בשלב הזה, והם התמקצעו במיוחד מאז הלבלייד הקודם בלעשות משחקים שהם לא בהכרח מאוד רחבים או גדולים מבחינת קנה מידה שלהם, אבל הם מאוד מרשימים טכנית. הגרפיקה שלהם היא בטופ של הטופ בתעשייה, למרות שהמשחק עצמו לא בהכרח הם ככה. הם עשו משהו מאז ההלבלייד הקודם? לא חושב. נכון, גם אני לא. כן, נראה לי שכאילו, אתה אומר, זה לא שהם התמקצעו בלעשות משחקים כאלה, הם התמקצעו בלעשות את הלבלייד, שזה כן. משחק כמו שאתה מתאר. כן, משחק עם סקופ קטן, מאוד מרשים. נכון, אבל אני אומר שהם מתמקצעו, כי בעצם עם הלבלייד 2 הם המשיכו עם זה. הלבלייד 2 הוא בקנה מידה קצת פחות קטן, כלומר יש עוד דמויות מעבר לסנואה, יש יותר מדמות אחת. למעשה כבר יש להערכתי 4 במה שאני ראיתי, שזה וואו, זה מאוד יפה. זה הופך את המשחק לפי 4 יותר טוב, כן? ברור. כן, כן, ככה זה עובד. מצד שני, פחות סנואה. לא, ממש לא פחות סנואה, יש המון סנואה, היא עדיין במרכז. אוקיי. הדמות שלה דווקא יותר מאופיינת היטב בעיניי, אחד הדברים שאני נהנה במשחק, אבל בגדול זה כמו המשחק הקודם, מבחינת כמה אחוזים מהמשחק אתה סתם הולך ומסתכל על הסביבות המאוד יפות, כמה אחוזים במשחק יש פאזלים סביבתיים שאתה צריך לפתור, וכמה אחוזים במשחק יש את הקרבות, ובעיניי זה סבבה, אני אהבתי את המשחק הקודם, נהניתי ממנו מאוד, והמשחק הזה הוא לא משנה מאוד את הנוסחה, אבל הוא כן עושה הכל ברמת הגימור הכי גבוהה שרק אפשר. אני אומר הכל, אבל
אולי שמעתם, הכל הזה זה לא המון דברים. המשחק הוא מאוד, הוא מאוד מפוקס. הוא מאוד מפוקס. יש לו מערכת קרב ויש בו פאזלים סביבתיים שלוקחים אותו טיפה מעל הסף של ווקינג סימולייטור. ועבור חלק מהאנשים יכול להיות שזה יישמע כמו משהו רע להגיד על משחק. בעיניי זה בסדר גמור. נחמד לי שיש משחקים שהם עושים דברים מאוד אחרת. הדגש במשחק, הפוקוס של המפתחים היה על דברים אחרים, זה מאוד נחמד, זה כיף לי שהחוויה היא מאוד שונה מהחוויות טריפל איי הרגילות. זה מרגיש במשחק אינדי, שמסיבה כלשהי יש לו תקציב טריפל איי וטכנולוגיה טריפל איי, שזה בדיוק מה שהם ניסו לעשות, ולדעתי הם הצליחו. במשחק הזה סנואה כבר הרבה יותר מקבלת את הבעיות שלה. המשחק הראשון התפרסם בזכות הטיפול הרגיש, אני חושב, ואחרים אולי לא הסכימו, אני לא יודע, לא שמעתי הרבה ביקורות נגד, אבל בטיפול רגיש בעצם במחלות נפשיות. סנואה, הדמות הראשית, שהיא לוחמת ויקינגית מגניבה, אבל היא גם שומעת קולות ורואה הזיות, אז יש לה איזושהי מחלה נפשית לא פשוטה, שגם גרמה לאנשים שאיתה היא חיה, לשבט שלה, לגרש אותה, כי חשבו שהיא מחשפה, חשבו שיש בה אופל, בגלל המחלות הנפשיות שלה, והיא במשחק הזה, היא עברה איזושהי התבגרות ואיזשהו תהליך, שהתחיל במשחק הראשון, שגורם לה לקבל את החלקים האלה שלה בצורה יותר חיובית, וזה גם מתרגם לאיך שהקולות האלה נשמעים, כלומר הקולות אומרים לה הרבה יותר דברים חיוביים מאשר במשחק הראשון. במשחק הראשון הם היו כועסים עליה כל הזמן, והם היו יורדים עליה ואומרים לה שהיא לא יכולה ושהיא חלשה ושהיא חושבת שהיא לוחמת אבל היא סתם והיא שום דבר בלי בעלה שמת וכל מיני דברים כאלה, ובמשחק הזה הקולות הרבה יותר תומכים. מרגיש כאילו סנואה הוכיחה את עצמה בפני עצמה ובפני אותם קולות שהיא שומעת, שבעולם של המשחק הם מכונים הפיוריז, כלומר, כאילו, זה איזה שהם ישויות שבאמת קיימות במיתולוגיה של המשחק, והן מדברות אליה. זה לא רק מחלה נפשית, אלא גם איזשהו חיבור שלה לעולם שמעבר לעולם של בני התמותה. והחיבור הזה של המשחק תפקיד במשחק החדש, בסיפור של המשחק החדש, שאם מישהו ראה את הטריילרים, אז הוא כולל להילחם נגד ענקים. והביצוע ממש יפה, גרפית, זה מאוד הפתיע אותי שמשחק הצליח להגיע לרמה של אלן וייק 2 כל כך מהר אחרי אלן וייק 2. הסאונד דיזיין פשוט מאוד מרהיב, אם זה הקולות שלה שאתה שומע, שבמיוחד אם אתה שחק עם אוזניות אתה ממש שומע אותם לוחשים לך באוזן, ואם זה הדברים שקורים בעולם, הסאונד אפקט של כל מיני עיוותים שקורים בסביבה של העולם, שזה מין מומחיות של נינג'ה תיאורי עוד מלפני הלבלייד. גם ב-DMC זה היה קטע מאוד משמעותי, שהעולם סביבך משתנה כשאתה עובר, פשוט הולך בשלב העולם סביבך משתנה. זה משהו שמוסיף מאוד טוב, ואני מאוד אוהב. זה גם קטע של אלן וייק 2. זאת אומרת בעצם שזה אותו משחק, בעצם. וזה גם קטע של אלן וייק 2, וגם הסגנון הסינמטי מאוד של המשחק מזכיר לי את אלן וייק 2. הדברים שהוא עושה שמפחידים די מזכירים לי את אלן וייק 2, נניח יש אור אדום. וגם קוראים לזה הלבלייד 2, שזה פרקטיקלי אלן וייק 2. נכון, ויש שם אור אדום מרושע לפעמים. אוקיי, טוב. אז you heard it here first, הלבלייד 2 הוא בעצם אלן וייק 2. בדיוק, כן. וכולם מדברים כמו השרת באלן וייק 2, והשמות של המקומות מזכירים שמות של מקומות באלן וייק 2. לא יפתיע אותי אם יום אחד איכשהו יהיה איזה שיתוף פעולה בסטודיו-ים, וזה ייכנס ליקום של אלן וייק וקונטרול, זה היה כזה בהיסטוריה שלהם. הווייבים מאוד כיפים, האווירה מאוד שואבת אותך פנימה, מאוד מאוד מענה. הפאזלים לא הכי מדהימים בעולם, אבל הם כיפים, כי תוך כדי שאתה עושה אותם, הכל מאוד יפה. הקרבות במערכת הקרב היא לא משהו מדהים, זה לא Final Fantasy 7 Rebirth, זה לא God of War Ragnarok. מערכת קרב serviceable, שעיקר ההצלחות שלה בעיניי זה שהיא מאוד סינמטית, הכל נראה מאוד טוב. הדמויות שאתה נלחם לגדם, הבעות פנים שלהם עם כל מכה של החרב, וכל פעם שאתה מצליח אולי להחזיר איזה חתך, מאוד מכניסות אותך לאווירה של המשחק, אבל מכנית הוא לא מאוד מעניין, נגיד כך, ששוב בעיניי זה נחמד. זהו, לפעמים. זה מבחינתי הרוח רפאים שמרחפת מעל כל הביקורות שקראתי למשחק הזה, כי כל מה שאני שומע זה שהוא מבחינה מכנית מאוד דומה למשחק הראשון, והם כמעט לא שיפרו כלום, והמשחק הראשון, אני התחלתי אותו, ואז הפסקתי, כי רוב המשחק, עד כמה שיש בו סביבות יפות וסיפור מעניין, מבחינת הזמן, כאילו מה שעושים תכלס, רוב המשחק זה קרבות שהם לא מאוד מעניינים וחידות שהם לא מאוד מעניינים. אז זה לא מאוד השתנה. אז אם אתה אומר לי שזה אותם קרבות ואותם חידות, רק נראה יותר יפה, זה די מחסב. אני אומר אותם, אבל זה מרגיש יותר מלוטש, מרגיש שיש פחות חיכוך, פחות קלנקינס נגיד, זה מרגיש שזה עובד יותר טוב. במהלך הפאזלים שעשיתי, היה לי מעניין לא בגלל המכניקה של הפאזל בהכרח, למרות שהיא בחלק מהמקרים נחמדה, כי אתה, שוב, אתה משנה את העולם סביבך כחלק מהמכניקה של הפאזל, אלא בגלל
האופן שבו הם השתמשו בפאזל כדי לספר עוד מהסיפור. זה היה בעיניי נחמד ומעניין, ואווירתי. אני חושב שזה אחד המשחקים האלה שהם דוגמה ממש טובה למשחק שהוא לא כיף, אבל הוא עדיין טוב. לדעתי הוא באותה סירה עם The Last of Us Part 2, למשל, שזה משחק שאני לא יכול להגיד שהיה לי כיף לשחק אותו, אבל הוא עדיין משחק משובח. שוב, עם כמה ש-The Last of Us הוא הרבה יותר מורכב מבחינה מכנית וכל זה. אז אני חושב שהוא בעולם הזה של משחקים שהם מנסים לעשות משהו קצת אחרת, הוא לא בהכרח זזיתי, הוא לא בהכרח עם מערכת קרב מאוד עמוקה או מורכבת או מעניינת, אבל הפוקוס שלו בסיפור והפוקוס שלו של להעביר לך אותו העולם משתלם בתחומים האלה. אם לא אהבת את המשחק הראשון, אני מאמין שלא תאהב גם את המשחק השני. זה הרושם שקיבלתי, כן. ובגיימפאס, אז כמעט אין סיבה לא לנסות, ואני אומר כמעט בגלל שאני לא יכול לשחק בו. אחרי בערך 20 דקות שאני משחק, שהמשחק רץ נהדר ב-60 frames per second, בין 50 ל-60 frames per second, ועם variable refresh rate זה נראה ממש מדהים, וחלק ויפה, בהגדרות יחסית גבוהות על כרטיס מסך לא כזה חדיש, 30-70 Ti, הוא פתאום עובר לרוץ ב-10 frames per second, שמעבר לזה שזה נראה נורא, זה לא נשמע הרבה. זה לא הרבה, זה אומר לזה שזה נראה נורא והיום, אי אפשר לעשות שום דבר בקרבות. כל מה, אם יש מכניקה במערכת הקרב, זה שצריך להגיב בזמן למה שהאויבים עושים, זה הדבר העיקרי שאתה צריך לעשות במערכת הקרב הזאת. ב-10 frames per second, literally, אי אפשר. אני מת. אני פשוט מת בגלל זה. זה איזושהי תקלה שחיפשתי והיא הועלתה על ידי לא מעט אנשים. היא קורית בייסיקלי בקטעים שיש איזשהו מעבר בין סביבות או שינוי מאוד מהותי בסביבה שהוא כמו מעבר בין סביבות. אז זה קורה למשל תוך כדי סצנות מעבר מסוימות שהמשחק בדיוק מתחיל לטעון את האזור הבא. ובמקרה שלי איפה שאני תקוע עכשיו, זה קורה במהלך סצנת קרב מאוד דרמטית ומגניבה, אבל אני לא רואה את רובה. כי רוב הפריימים אני לא רואה, אני רואה 10 פריימים בשנייה. זה די זוועתי, זה ממש מבאס ודי מכיס. מקווה מאוד שתקנו את זה בקרוב. אני מאמין שזה איזושהי בעיה של דליפת זיכרון, כי משהו שאפשר לראות זה שהווירם של הכרטיס מסך מתמלא באופן, פשוט כאילו מתפוצץ פתאום, פשוט מתמלא ויש שימוש בהרבה יותר וירם ממה שזמין, ולכן זה קורה. אם אתה יוצא לתפריט הראשי ומחכה 20 שניות, המשחק חוזר לרוץ בסדר, ואתה יכול להיכנס חזרה לשמירה שלך ולשחק עד שאתה נתקל אותם במקום הזה. השמירה איפה שאני נמצא, וזה שמירות אוטומטיות, זה לא משהו שאתה יכול לשמור בעצמך ולבחור, היא כזאת שאני מתחיל, ואז אחרי כמה דקות המשחק יורד ל-10 frames per second, והוא לא שחיק בכלל. אני מאוד מקווה שתקנו את זה, כי מאוד נהניתי מהמשחק עד כה, שיחקתי יותר קצת יותר משעתיים, אז בסה. לפחות למי ששחק ב-PC, אם אתם משחקים באקסבוקס, לא אמורה להיות שום בעיה כזאת. זה נשמע כמו חתיכת, כלומר באג שהיו צריכים לעלות עליו. נכון. עוד בשלב ה-QA. נכון מאוד, כן. טוב, בואו נייחל לפאץ'. חוץ מאופר שלא אכפת לו, אבל... כן. לא אכפת לי. אנשים שכן. כאילו, עדיין, כאילו, יש לי אמפתיה, אני יכול לקוות לפאץ' בשביל אנשים אחרים. כן. אני תוהה, שחר, אני חושב שהחוזקה, חוזקה זה מילה. כן? היתרון? החוזקה של המשחק הראשון הייתה באמת הסיפור, והנגיד environmental storytelling. האם המשחק הזה is warranted? האם אתה חושב שהסיפור שהמשחק הזה מספר באמת דרש משחק נוסף? או האם הוא מרחיב מספיק על הסאגה של סנואה? זו שאלה ממש טובה. אני גם טעיתי את זה ברגע שמכריזו על המשחק, אגב, ב-2019, הם הכריזו על המשחק הזה. זה משחק האקסבוקס סיריז הראשון שהציגו. מתי הראשון יצא? או, נכון, אני זוכר את זה. אז כשהציגו לראשונה את האקסבוקס סיריז, זה היה המשחק הראשון שהציגו ב-2019. והאקסבוקס סיריז יצא לפני 3 שנים, אני חושב, 3 ומשהו. כן. אז עבר זמן מאז. מאז שזה הוכרז, עם טריילר שמסתבר שהוא היה סינמטי, ולא בזמן אמת, אבל מה שיש בזמן אמת לא ממש נופל מזה. אז גם אני טעיתי לגבי זה, בגלל שמשהו שהיה מאוד מיוחד במשחק, זה הטיפול שלו במחלות נפשיות, וטעיתי האם זה כזה, אוקיי, קנו אותם תאגיד ענק, אז עכשיו הם עושים המשך, כי זה מה שתאגיד ענק עושים, או שבאמת היה משהו מעניין לספר. מהמעט שראיתי מהסיפור, יש להם משהו מעניין לספר. התהליך שסנו עברה, הקבלה של עצמה, האנשים החדשים שהיא פוגשת, שלא רק מקבלים אותה כמו שהיא, אלא גם רואים, בדברים שאנחנו רואים כבעיה נפשית, יתרונות, ואיפשהו גובל אפילו בכזה כוחות על, אבל לא באמת כוחות על, כי המשחק יחסית מקורקע בגדול. אז זה נחמד, זה כיף לראות את זה, זה כיף לראות את סנואה, איך היא משנה את האופן שבו היא חושבת על עצמה. היא כבר לא מישהי שרק מחפשת נקמה על זוועה שקרתה לה בעבר, אלא היא המשיכה הלאה מזה, והיא למדה מהאסון שקרה לה במשחק הראשון, והיא עכשיו הופכת לאיזושהי דמות שמנהיגה, ואנשים סומכים
הולכים עליה ומקשיבים לה, ולא חושבים שהיא מוזרה, הם חושבים שהיא מיוחדת, הם חושבים שהיא לוחמת מרשימה, שזה דבר שהיה מאוד מוזר בחברה שבמנו היא הגיעה, להיות אישה לוחמת. אז נחמד לראות את זה, הסיפור מאוד מעניין בעיניי מה שראיתי ממנו, והמיתולוגיה שהם מאוד מרחיבים, כי מה זה המשחק הראשון? המשחק הראשון המיתולוגיה הייתה מין כזה, זה בגדול הזיות שלה, זה לא באמת העולם, אבל עכשיו עוד אנשים, יש עוד דמויות שהם מכירים בזה שקיימים ענקים, הם מתייחסים לאלים, הם מתייחסים למיתולוגיה עכשיו באופן שהוא הרבה יותר, זה חלק מהעולם הזה שבו מתרחש מה שמתרחש. אז זה המשך מוצלח מהבחינה הזאת של הסיפור, והם משתפרו, הם גם משפרים הרבה דברים באופן שהם מעברים את הסיפור, אני מאוד התרשמתי כשהחלתי לשחק, ואני מקווה שאני אוכל לשחק שוב בקרוב עם איזה פאץ' קרוב. נשמע מצוין, אני לא הולך לשחק פה. נדר. אחלה של דבר. רציתי לדבר על עוד דבר, משחק שהזכרנו קצת בעבר, Final Fantasy 7 Rebirth, ורציתי לדבר לא על המשחק באופן כללי, אלא ספציפית על הפוסט גיים שלו. למי שלא מכיר, זה היה ככה גם ברימק, ברגע שאתה מסיים את המשחק פעם אחת, אתה משחרר hard mode. עכשיו, אני באופן עקרוני מאוד נגד לעשות את הקטע הזה שסוגרים את ההארד מאוד מאחורי המנעול והשאר של צריך לסיים את המשחק קודם. כי אם בא לי אתגר, אני רוצה בריצה אחת שאני אשחק את המשחק, ליהנות מהאתגר הזה. אבל ברימייק וגם עכשיו בריברס, ההארד מוד פשוט מאוד נהדר. איך שהוא עובד, מעבר לזה שהוא הופך את האויבים יותר חזקים, עם יותר HP, שעושים יותר נזק וכן הלאה, הוא עושה שלא יהיה אפשר להשתמש באייטמים בכלל. ומי שמכיר את Final Fantasy, יודע שבטח בהתחלה, אם אתה צריך ריפוי, אתה משתמש בפושן. אם דמות נוקט אאוט, אתה משתמש בפיניקס דאון. אם מישהו מורעל, אתה משתמש באנטידוט. וכן הלאה וכן הלאה. אייטמים הם חלק מאוד מרכזי באיך שמתנהלים בעולם הזה. זה דרך נורא זולה לרפא את הדמויות שלך כשאתה צריך. זולה מבחינת, זה לא עולה הרבה כסף בעולם משחק. לא זולה מבחינת המכניקה. זה גם 90% מהפרסים שמקבלים על ניצחון בקרבות ועל מיני גיימס, ויש מטריאלס שעושה נותן לך יותר אייטמס ויותר אייטמס יותר חזקים, או נכון. מחזקת את השימוש שלך באייטמים. זה כאילו זה פשוט מבטל לחלוטין חצי מהמכניקות במשחק. אז זה לא חצי, זה הרבה פחות מחצי, אבל זה כן חלק שהוא היה מהותי במשחק, ועוד דבר שהוא עושה, זה כשאתה יושב על ספסל כדי להירפא, חוץ מהספסלים הספציפיים בריברט שצריך להשתמש באייטם, כדי להשתמש בהם, יש ספסלים שצריך קרית כדי לעשות בהם שימוש, אז הספסלים האלה פועלים כרגיל. כל הספסלים האחרים, שזה אומר כל הספסלים באזורים הליניאריים של המשחק, באזורים שלפני רוב קרבות הבוס במשחק, אתה לא מקבל חזרה MP, mana points, או magic points, איך שתרצו. אז לא רק שאתה לא יכול להשתמש בפושן כדי לרפא את הדמויות, אתה גם לא יכול willy nilly לעשות cure ככה בכיף שלך, כי אז יגמר לך MP לפני שאתה מסיים את הפרק, ולחפש. אתה גם לא יכול להשתמש באליקסר כדי לרפא את ה-MP שלך. אז פתאום היא התווספה מכניקה שלמה של לנהל את ה-MP, שזה נשמע מציק בעיקר, אבל בפועל, ואני מאוד הופתעתי כשגיליתי את זה, זה ממש כיף. פתאום זה גורם לך לחשוב פעמיים על איך להשתמש ב-MP שלך. פתאום מטיריה כמו פרי, שזה מטיריה שמאוד יקר להשתמש בה, צריך להשתמש בה בשני ATB charges, והיא מרפאת את כל הקבוצה שלך שנמצאת בקרב, פתאום מטיריות כאלה, כמו פרי וכמו צ'קרה, שהיא גם מרפאת את הדמות שמשתמשת בה, פתאום הן ממש, ממש יקרות ערך. פתאום אתה צריך לנסות למצוא כל מיני טקטיקות חדשות. ההארד מוד גם מגיע במקביל לזה שאתה העלית ברמה לא מקסימלית, אבל העלית לרמה מאוד גבוהה, הרבה מאוד מהמטריות שלך. פתאום מטריות שפחות השתמשת בהן בריצה הראשונה, פתאום הן קריטיות. פתאום הן ממש חשובות לאסטרטגיה שלך, ואם אתה ממש כמוני מתעקש לעשות כל קרב, כולל את קרבות האתגר הכי פסיכיים שיש במשחק הזה, וחלקם היו פסיכיים ברמה שלקח לי ימים ועשרות ניסיונות עד שנצטרך לנצח אותם, אתה פתאום מפתח אסטרטגיות ששוברות לחלוטין את המשחק. והמשחק הזה הוא משחק קשה. אני חושב שכולם פה דיברו על, במיוחד על הקרבות בוס האחרונים, הם לא קלים. חלק מקרבות הבוס לא פשוטים בכלל, ופתאום אתה מפתח כל מיני שילובי מטריות שלא חשבת עליהם בכלל, כי לא היה צורך, לא היה מספיק חיכוך כדי להכריח אותך לחשוב עליהם, ואתה מסיים קרבות קשים בשניות. למשל, במהלך המשחק אתה, אם אתה רוצה לקבל מטריה של זימונים, אתה צריך קודם להביס את הזימון בארנה של ה-VR במשחק. ואני מניח שבארד מוד כבר יש לך את זה. אז בארד מוד יש לך את זה, אבל הרבה מאוד מהקרבות הסופר קשים, הם לא רק שהם נגד אחד הזימונים, הרבה מהקרבות הקשים הם נגד שני זימונים ביחד. וזה שני זימונים שביחד שלא עברו את ה
החלשה שאתה יכול לעשות כדי להילחם בהם במהלך הריצה הראשונה שלך. אז זה קרבות שאני, כששיחקתי בריצה הראשונה, לקח לי המון זמן, למשל, נגד הזימון האחרון בשם אודין, לפני האחרון בעצם, בשם אודין. לקח לי המון המון ניסיונות עד שהצלחתי לנצח אותו, הוא קשה לניצחון. ועכשיו אני מנצח אותו ועוד זימון בתוך פחות מדקה, בגלל הבילד השובר משחק שהצלחתי ליצור עם איזושהי קבוצה. וזה ממש כיף ומגניב. וגם הקרב האחרון ביותר במשחק, שהוא נגד גרסה עוד יותר קשה של הבוס האחרון במשחק, הוא לקח לי המון המון ניסיונות עד שהצלחתי, אבל בניסיון שהצלחתי, הצלחתי להביט אותו תוך פחות מדקה, והוא לא הצליח לגעת בי. וזה היה כל כך מספק. עשיתי עליו קסם אש ברמה הכי גבוהה, קוראים לו פיראגה, הקסמי... כן, זה פאנל פנטסי, זה קלאסי. בפאנל פנטסי יש גא בסוף של השם של הקסמים ברמה השלישית, יש גם פיראג'ה, אבל זה רק לכל מיני דמויות בוס מיוחדות בהיסטוריה של הסדרה, והפיראג'ה הזה הוא גורם לכל דמות, גם לבוסים הכי חזקים, הוא גורם להם לסטן לכמה שניות. אז השתמשתי באיזושהי טקטיקה שלא חשבתי עליה לפני כן בכלל, של מהר בתחילת הקרב, גם כמובן שעשיתי כל מיני דברים שהפכו את הכל להרבה, למאוד מין-מקס כזה, אז כל הדמויות שבקרב מתחילות את הקרב עם לפחות 1.5 ATB בר, אז מיד אני עושה סקילים בשנייה הראשונה של הקרב, אז אני משחק עם אריט, ואז אריט עושה את הקטע הזה שהיא שמה על הרצפה אזור, שאם אתה עומד בו, אז אתה עושה את כל קסם שלך אוטומטית בחינם פעמיים. אז עשיתי את זה עליה, ואז עשיתי קסם אחר שאני לא אפרט יותר מדי, שממלא את ה-ATB של כולם ממש ממש מהר. ה-ATB שלה שוב פעם התמנה ממש ממש מהר, ומיד עשיתי את הקסם פיראגה על הבוס האחרון הזה, והוא הפך לסטנלוק, ואז היא עשתה אותו עוד פעם בגלל שזה פעמיים בחינה, ובזמן שהיא עשתה אותם, המשכתי לעשות את אותו קומבו שמעלה לכולם את ה-ATB מאוד מאוד מהר, ולפני שהוא סיים להיות סטנלוקט, כבר אמרתי לה לעשות עוד פיראגה, שהיא עושה פעמיים בחינה. זה שובר משחק לחלוטין, זה ממש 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 כיף. יש גם אותו טריק, אבל במקום עם פיראגה, יש את הקסם של קווייקגה, שזה קסם אדמה, שבגדול מה שהוא עושה זה גורם למצוקים להופיע מהרצפה ולהקות את האויבים. אז אני עשיתי את הקסם הזה, והוא גם היה מולטיפליי, אז הוא היה על כל הדמויות, כל האויבים שנלחמתי נגדם, אז כל המסך התמלא במצוקים, מול כל מיני דמויות בוס, כמה דמויות בוס ביחד שנלחמתי נגדם, אחד הקרבות, כל המסך מתמלא במצוקים. המשחק לא רק נשבר מבחינת המכניקות, גם הפריימס פר סקנד או יורד לפחות או יותר אחד או שתיים, ואני עושה את זה פעמיים, ויש כזה... ואז המשחק קורס לגמרי, כאילו, וזהו. לא, ואז הנצוקים נעלמים, ויש על המסך ליין מאוד נחמד של you win, you did it, הבאת את כל האיבי. אז זה נורא נורא כיף, משחק כזה שהמערכת קרב שלו היא מאוד מורכבת ומאוד מעניינת, זה נורא נורא כיף לשבור אותה. אחרי ש... במשך עשרות שעות למדת אותה ונאבקת בה והיו דברים שאולי לא הבנת עד הסוף, אז בהארד מוד זו הזדמנות הייתה ממש להבין אותה באופן עוד יותר עמוק, וזה היה ממש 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 כיף. אז אם מישהו אוהב את הקטע הזה של ללמוד מערכת קרב משובחת עם כל הדקויות שלה וכל הפינות שאפשר להיכנס איתה באופן שהמשחק מאוד מאוד לא תוכל ללמוד אותה, אז ההארד מוד של Final Fantasy 7 Rebirth והאתגרים, אתגרי קרב הנוספים שיש רק בהארד מוד, מאוד מאוד שווים את הזמן, בעיניי. אני אגיד, אתה כאילו, אתה מספר את זה כאילו זה המצאה ייחודית שלהם, כאילו הם עשו פה משהו מדהים וחדשני, זה כאילו, זו הסיבה שהרבה משחקים נועלים את ההארד מוד או ניו גיים פלאס הזה אחרי סוף המשחק, כי זו המטרה של זה, זה לא נכון, וזה... הארד מוד טוב זה מה שהוא עושה. אז אני לא נתקלתי בהארד מוד טוב עד כה. אני אגיד ככה, כאילו בהרבה משחקים שעשו את אותו טריק, ההארד מוד שלהם הסתכם הרבה פעמים ב... עושים לך המון נזק, ואתה עושה פחות נזק, ויש הרבה מאוד HP לאויבים. אז אתה צריך לעשות דברים שעשית לפני כן בצורה יותר טובה, אבל אתה לא צריך לפתח דברים חדשים שלא חשבת עליהם. אין ספק שיש משחקים שעושים הארד מוד לא טוב, אבל יש גם בהחלט כאלה שעושים את זה טוב, אני זוכר כי עוד לפני הרבה הרבה שנים ביונטה הראשון היה לו הארד מוד מעולה, שהוא מחליף את כל האויבים באויבים אחרים, וזה ממש בונה קרבות חדשים לחלוטין. סבב, אז ביונטה זה משחק שאף לא התחברתי לו, יכול מאוד להיות שיש עוד משחקים עם הארד מוד, אני פשוט לא התחברתי אף פעם למשחק ברמה שכל כך התלהבתי מההארד מוד שלו. סבבה, זה מגניב לך, אני פשוט אומר, זה לא משהו מיוחד לזה, זה פשוט
זה הרד מאוד טוב. זה מיוחד לי. כן, מיוחד לי, והתלהבתי מספיק, אז מאוד רציתי לשתף. לג'יט? סבא. זה הכפיל גם את הזמן המשחק שלי עם המשחק, אז יאי. יאי לי. שהיה מספר נמוך לפני, כאילו, מספר צנוש. היה רק 110 שעות. כן, סבבה. כן. טוב, מגניב. זה היה פאנל פנטזי 7 ריבר. נכון. שוב. אולי פעם אחרונה. אולי. לא, יהיה עוד פעם לפני הפרק הבא. אוקיי. וכן, סליחה. אז יאללה, אופר? לא, דקל. לא יודע. אין בעיה. במה ששחר הדביק פה, אז יש קודם את זה. אותך. בסדר, נכון. אוקיי, יאללה. אני אגיד באמת כמה מילים קצרות וקטנות על The Rogue Prince of Persia, ואני אעביר לאופר. The Rogue Prince of Persia יצא ממש היום ל-Early Access, שיחקתי בו לדעתי פחות משעה, אז באמת אין לי הרבה מה להגיד עליו. אני כן אגיד שזה לא Prince of Persia The Lost Crown, זה מתברר גם שזה לא סתם צירוף מקרים שמצאו. מה שקרה זה שבמהלך העבודה על Prince of Persia The Lost Crown, שיצא יותר מוקדם השנה, המפתחים של ה-DLCים של Dead Cells ראו את המשחק ובא להם איזה רעיון מגניב ל-Roguelike מבוסס על הלור של Prince of Persia בגדול, עד כמה שהלור הזה הוא קיים. אז עכשיו באמת יצא המשחק הזה שבהרבה מובנים מזכיר את Dead Cells, הוא Roguelike 2D פלטפורמר, אקשן פלטפורמר שנראה ככה מצויר די כמו Dead Cells, והוא מאוד שונה לדעתי מה-Prince of Persia הקודם שיצא, גם מבחינת הסיפור, מבחינת המשחק, כן? ה-Prince of Persia הקודם היה מטרוידבניה, כן. וזה, תחשבו, לא יודע, תחשבו Dead Cells עם יותר אקרובטיקה. באיזושהי נקודה החליטו שמה שהופך משחק ל-Prince of Persia זה היכולת שלו לרוץ על הקירות, אז זה בהחלט קיים, אתה יכול, ברגע שאתה קופץ לכיוון קיר, אתה יכול ללכת כמה צדים עליו למעלה, יש לו גם איזה קטע של ללכת על הקירות שברקע, די כמו שעשה The Lost Crown. בניגוד אבל ל-The Lost Crown, אם אין קיר ברקע, אם זה סתם שמיים או משהו, אי אפשר לעשות את ה-Wall Walk הזה, ועד כמה שאני זוכר, The Lost Crown פשוט תמיד היית יכול לעשות סוג כזה של Wall Walk. ב-Lost Crown פשוט היה דש. כן, אבל זה דש נכון, זה דש באוויר שנראה כאילו הוא הולך, שזה עובד טוב כשיש לך קיר, או הולך פחות טוב כשהוא סתם הולך על האוויר. אז אתם לא יכולים לעשות דש אם אין קיר מאחוריכם. באמת שאין לי מספיק ניסיון עם המשחק הזה בשביל לדעת אם תהיה לזה משמעות כלשהי. מה שכן יש לי זה המלצה בינתיים, אני כמובן הולך לשחק בו עוד ואני אדבר עליו עוד יותר בהמשך, אבל אם אתם רוצים איזה משהו early access-y של מבטיחים משהו כמו 10 עד 15 שעות, זה בהחלט לא גמור מבחינת הביומס האפשריים, יש רק שני בוסים ואתם לא מגיעים לסוף הסיפור, אבל זה אכן משחק פרינס אוף פרשיה חמוד, עם לא מעט אקרובטיקה, הרבה קרבות מהירים וכיפים ככה די בסגנון Dead Cells. Dead Cells, כן, כן. ממה שאני ראיתי פחות עניין של Souls-like. יש פחות את העניין הזה של כן, של נשמות, ולאסוף אותם, אתם יכולים לאסוף מטבעות, והמטבעות האלה, אחרי שאתם מתים, אתם מגיעים לאיזשהו hub ויכולים לשדרג את הדמות שלכם, כמו, אמנם כמו בדלס, אבל גם כמו ברוב הרוג-לייקים האחרים. משתמשים פה בעיקרון הזה של The Sands of Time, ככה שאתם לא באמת מתים, אלא אתם מחזירים אחורה את הזמן לפני הפלישה של ההונים, שזה בעצם מה שזה הטריגר לעלילה של המשחק. מה עוד? הגעתי לבוס שהרג אותי מאוד מהר, ועוד לא הספקתי לחזור אליו אפילו פעם נוספת, אז אני לא יכול להגיד באמת יותר מדי, היה לי בדיוק ביום אחד של ניסיון איתו. אני מניח שעוד 3 שבועות כשנקליט את הפרק הבא, יהיה לך יותר מה להגיד. כן, זה היה בדיוק. חודש. כן. בעצם למה 3 שבועות? כן, עוד 3 שבועות חודשים את זה, ועוד בדיוק. נכון, עוד חודש. כן. תקווה אני אזכור בכלל מה היה. אני כן רוצה להגיד, היה נחמד מאוד לשחק את הטוטוריאל, נגיד משהו כמו בהתחלה, בין 15 דקות ל-20 דקות אולי. ככה אני מנסה להבין בדיוק מה הדמות שלי יכולה לעשות, לעשות אינטראקציה עם כל דבר אפשרי, ואז לסיים אותו, להגיע ללודינג סקרין של השלב הבא, שפשוט החליט לא לקרות, פשוט תקע אותי באיזשהו אינפינט לופ כזה, לא יכול לחוץ לשום כפתור, לא יכול, לא קורה שום דבר, תמיד כיף. זה early access. early access. טיפית בטא, זהו. כן, בדיוק. הוא יצא רק עוד שנה אולי. הם מדברים על משהו כמו שנה של early access. כן. כן, זה בהחלט לא משחק גמור, אתם בהחלט סוג של בטא טסטרים. דבר אחרון, אני חושב שבשנים האחרונות שני רוגלייקים מאוד מאוד זכורים ככאלה שעומדים בראש המשחקים בז'אנר, אחד מהם זה Hades, השני הוא Dead Cells, והנה בחודש אחד קיבלנו גם את Early Access של Hades 2 וגם סוג של, לא המשך רוחני, אבל משהו באותה תבנית
של Dead Cells, אז אני חושב שסך הכל חובבי הרוגלייקים ו-Early Access מתפנקים. Are in for a treat. כן, בחודש הזה. זהו, זה היה... בוא נגיד, אם לא הייתי מבלה את החודש האחרון בלשחק מלא רוגלייקס ב-Early Access, הייתי מנסה את זה גם. וואלה. אז כן, The Rogue, Prince of Persia, stay tuned להתרשמות קצת יותר רצינית בהמשך. מגניב. מגניב. אז אפרופו רוגלייקים ב-Early Access, רק עוד קצת על Hades 2 שאני... הגעתי ל... אני חושב שמיציתי את ה-Early Access בינתיים, ואני אחכה שיהיה עוד איזה עדכון גדול לפני שאני אחזור אליו. אבל כאילו, שיחקתי בו, לדעתי זה 30-40 שעות, הוא מצוין. זה Early Access, אבל הם אמרו, כאילו, ובהחלט מורגש, יש בו כבר עכשיו יותר תוכן ממה שהיה בגרסה הסופית של Hades 1. וואו, אוקיי. ויותר שלבים, אזורים, יותר דמויות, יותר... דרכים לשדרג ודברים מעניינים לעשות, והוא כן, מאוד כיף. אני עדיין תמיד מרגיש שיש לי עוד הרבה דברים שאני רוצה לעשות והרבה דרכים להתקדם ולהשתפר, והוא עדיין מוצא פה ושם דרכים להפתיע. דבר אחד אחרון שאני אגיד עליו זה שיש קטעים בתוך המשחק שבו לכל מיני דמויות יש שורות דיאלוג של כזה, בסדר, אנחנו ב-Early Access, תחכה עוד קצת. חמוד. כן. כן. אז אני אחכה. אוקיי. Okay. טוב, מגניב. גם ממש במשפט, אני עדיין משחק Animal Well. אספתי 2 מתוך 4 מהדברים שצריך כדי כאילו לסיים את המשחק קוט אנד קוט, כדי להגיע לקרדיטס, אבל אובייסלי זה לא סוף המשחק, כמו שאמרתי, אחרי זה יש עוד את כל הקולקטיבלס לאסוף ועוד סודות ושטויות, אבל יש לי גם לדעתי איזה שליש או חצי מהקולקטיבלס, אז אני מתקדם, הוא מגניב. עוד דבר אחד במשפט זה שניסיתי גם את ליל קידי ביג סיטי ששחר דיבר עליו ומאוד שיבח אותו בפרק קודם. אני אגיד שהוא חמוד, אני שיחקתי בו איזה שעה קצת, חברה שלי מאוד אהבה לראות את החתול, כאילו, גם אני אהבתי לראות את החתול, הוא חמוד, כאילו, מבחינת משחק, מיציתי, לא יודע, אין שם, there's not much there there. אני רק רוצה להגיד שמיציתי זה ממש נשמע כמו שם של חתול, זהו, סליחה. כן, כן, זה השם של החתול, מיציתי, וזה מה שיש לי להגיד עליו. אוקיי. כן. מיציתי. סבבה לגמרי. אוקיי, המשחק שלשמו התכנסתי, זה Lorelei and the Laser Eyes, שיצא השבוע. זה משחק של סימוגו, הסטודיו שעשה את Sayonara Wild Hearts, שמאוד אהבתי. מסתבר שלפני זה, הרבה לפני זה, המשחק האחרון שלהם לפני זה היה ב-2015, אז לפני זה הם עשו הרבה משחקי פאזלים, ולורליי אנד דה לייזר אייז הוא גם כזה סוג של חקר, פאזלים, מרדר מיסטרי. הקונספט הוא, אתם משחקים איזה בחורה שמגיעה לאיזה אחוזה גדולה, מישהו הזמין אתכם לשם לאיזשהו דבר שהוא מסביר באיזה מכתב קצר, ולא באמת מסביר, כזה אומר איזה כמה מילים, הוא בחור מוזר שמדבר מאוד מוזר, וגם במכתב כותב מאוד מוזר, ואז אתם מגיעים לשם וצריכים לחקור את הסביבה ואת האחוזה ולראות מה קורה שם ולהבין כאילו מה קורה, מי זה הבחור הזה, מי זה הבחורה שהיא הדמות הראשית, מה הוא רוצה מכם, מה יש, מה קורה שם. מהר מאוד נתקלים באיזה מישהי שבבירור נרצחה וצריך להבין גם מה קורה איתה. יש מלא מלא חידות ודלתות נעולות ובלגנים ברחבי הבית הזה, ופשוט אוסף מאוד גדול של חידות ותעלומות. יש כזה חוברת הוראות קצרה שאפשר למצוא בתחילת המשחק, כאילו בתוך המשחק, המשחק מכיל את החוברת הוראות של עצמו, ואחד הדברים שהוא אומר זה שהוא ממליצים לשחק עם עט ונייר ולכתוב כל מיני רמזים ופתרונות ודברים כאלה, כי הוא מאוד מסתמך על זה, יש הרבה רמזים שמוצאים שצריך לזכור, וכל מיני, לא נספיילר יותר מדי, אבל בהחלט יש חידות שדורשות קצת יותר מסתם לזכור משהו, או להסתכל על מסך אחד, והוא מתחיל מיחידות כאילו פשוטות יחסית, ולאט לאט כמובן מתסבך את זה יותר ויותר. אני רק איזה, לא יודע, רבע או שליש לתוך המשחק, כבר יש... בהחלט מתחילים להיות דברים מעניינים. יש לו וייב מאוד כזה נואר, מוזר כזה, מסתורי, יש קצת דברים על-טבעיים, כל מיני אומנות מוזרה, קצת כזה וויצ'י סטאף, קצת מתמטיקה ומחשבי על והמון דברים. זה משחק מאוד מגניב, אני נהנה ממנו בינתיים, הוא מוזר והוא לא סטנדרטי, אבל הוא מגניב. הוא נקרא Lorelei and the Laser Eyes. מגניב. וכן.
זה מה ששיחקתי השבוע בעיקר. זה רק נשמע קצת כמו משחק שאופר המציא, כאילו, מבחינת השם. כן. הפינה הקבועה, כן. כן. זה פשוט כן, משחק כן. פאזלים? כלומר, זה... אני מנסה להבין אם זה... זה משחק, לא יודע מה, אקשן פלוס פאזלים, זה משחק אקספלוריישן פלוס פאזלים, או שזה לא, פשוט... לא, לא, אקספלוריישן פלוס פאזלים, האחוזה הזאת היא מאוד גדולה, וצריך גם להסתובב שם ולמצוא דברים, למצוא כל מיני רמזים ומפתחות ושטויות כאלה, ונתיבים חדשים, מקומות שלא הייתם בהם, וזה חלק בהחלט מרכזי מהמשחק. זה בז'אנר של לשים שלוש דברים במקום הנכון, ואז אתה מקבל כזה אישור ש... במקום הנכון? לא, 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 לא. זה, אוקיי. זה חידות שהן באמת חידות. גם בז'אנר של לא לשים שלוש דברים זה חידות. חר המשחק. אבל... אוקיי, לא, אז לא, חידות שהאשכרה צריך, האשכרה דורשות מחשבה, בכל מיני סוגים שונים. זה... כמו מיסט הרבה נניח? הרבה מאוד מהחידות הן כזה, כן, יש פה קצת, קצת מיסטי. אוקיי. מיסט זה לא חידות. מסוימים. מה? מיסט זה רק חידות. אוקיי, אוקיי. <רוצה, laughs> כן, אוקיי, לא משנה. The Island? איך קראו לה? The Witness. I'm offended, בקיצור, מה הזכור של מיסט בהקשר הזה. זה אז, הוא נופל איפשהו בין מיסט ל-The Witness, כי מצד אחד יש בו, בניגוד ל-The Witness, יש בו, כמו מיסט, קצת... לא מעט אלמנט של להסתובב במקום הגדול הזה ולמצוא דברים שמקדמים אתכם. ומצד שני, יש בו בהחלט חידות שכאילו פשוט להסתכל על משהו ולחשוב, אוקיי, איך פותרים את הדבר הזה? אבל אלה חידות שהן כאילו, זה פשוט כל חידה היא עצמאית ומשהו שונה. זה לא כמו The Witness שיש לו מכניקה אחת בסיסית והוא בונה כל מיני וריאציות עליה. אוקיי. זה חידות כמו נניח ב-Resident Evil, שהחידות שמה, של למצוא את המפתח הנכון, למלון הנכון. זה כזה חידות כמו בכזה Uncharted נגיד, Uncharted המאוחרים יותר, שהפתרון לא פשוט כתוב לכם ביומן. אוקיי. שאשכרה צריך לחשוב, אבל חידות בסגנון הזה, אבל חידות היגיון כאלה, שיש לכם איזה ציור של משהו, אני לא הולך לתת לספיילר חידות, אבל זה פשוט הרבה חידות שמבוססות על כזה היגיון, מתמטיקה, סימנים שצריך להתאים בכל מיני דרכים, מבוכים, כל מיני דברים כאלה. אוקיי, יש חור ופטור? לא יודע, אני לא רציתי בינתיים. אוקיי, אני מקווה בשבילך. למי שפשוט היה לו קשה לזהות הנקודה המדויקת שבה אתה עובר ללהטריל, אז כאילו... לא, מעניין, זה נשמע שיש כזה מגוון מעניין של חידות בכל מיני סגנונות, בשונה מוויטנס. גם בוויטנס אבל יש. לא, בוויטנס יש הרבה, מוסיף אלמנטים חדשים על אותה סוג של חידה. אוקיי. ויש משהו שאני מאוד מעריך משחק שעושה את זה, אני דווקא אוהב את זה, אבל יש גם משהו נחמד פשוט להסתובב במין כזה תעלומה בלשית גדולה, ותוך כדי פותרים הרבה חידות. אז יש גם ה-moment to moment, זה החידות הקטנות האלה, וברמה הגדולה יותר יש לו את החקר ואת התעלומה הבלשית, וכמה תעלומות, ולאט לאט הוא חושף דברים, ו... basically משחק בלשי עם הרבה חידות קטנות. מגניב, כן. זהו, זה Lorelei and the Laser Eyes. משחקים את Lorelei, או שזה Lorelei דמות אחרת? משחקים את ה-Laser Eyes. אז אני חושב, אני חושב שהדמות הראשית היא Lorelei, אבל עוד לא וידאתי את זה ב-100%. זה כזה חלק מהתעלומה? אחת הדברים הראשונים, אחת התעלומות הראשונות שהמשחק שואל אתכם זה, מי הדמות הראשית? אוקיי. ומשהו קטן ממש וחמוד שאהבתי בו, יש את האינבנטורי, אז בתחילת המשחק יש באינבנטורי מפתחות למכונית שאיתם הגעתם לאחוזה הזאת, איזה מכתב אחד וטמפון. ולא עושים שום דבר עם הטמפון הזה, ושאלו את המפתחים למה זה שם, אז אמרו people carry tampons in their purses. כן, זה פשוט הארנק שלה. כן. החמוד, האמת. לגיטימי. כן. טוב. זהו. אחלה. מגניב. נשמע מסקרן בעיקר. כן. כן. בהנחה שאופר לא ממציא אותו. שזה תמיד כאילו. הוא אפילו פתח לו עמוד בסטים וזה. עשה לו טריילר. ממש. כן. התעלומה הראשונה, האם זה משחק שאני המצאתי. כן. כן. טוב, זה משחקים. נדבר על טיפה חדשות, ממש טיפה חדשות, חדשה. ממש טיפה ונלך. כן. הכי זול המשחק הבא בסדרת Assassin's Creed. Assassin's Creed Shadows הוא התרחש ביפן, וזה כל מה שיש לדווח עליו, אין שום דבר מיוחד שווה. לא, זה לא שיח. אין שיח סביבו. אין שיח, לא, כן, שום דבר לא קרה. כן, זה היה סרקזם. לא, אבל אין מעניין שהוא יהיה ביפן. נכון, זה משהו ש... היה Assassin's Creed ביפן, נכון? היה, לא, לא היה. לא, היה בסין. אני יודע שהיה בסין. היה Assassin's Creed דו-ממדי פלטפורמר בסין. היה איזשהו Assassin's Creed מובייל בסין, שלא בטוח לי מה קורה איתו, אבל במשך המון שנים, מעריצי Assassin's Creed מאוד רצו משחק ביפן, כי למה שהם לא ירצו משחק Assassin's Creed ביפן? זה הדבר השפוי לרצות. ואז יצא Ghost of Tsushima. נכון. כן. ועכשיו סוף סוף יוצא משחק Assassin's Creed ביפן,
משחקים שתי דמויות שוב, בדומה לאסאסינס קריד סינדיקייט, דמות גבר ודמות אישה. זה לא שאפשר לבחור באיזה דמות, אבל משחקים את שניהם במהלך המשחק, ונשמע מאוד מעניין. אנשים מאוד כועסים בגלל שהאסאסין הגבר, כן, כי הם אנשים. הוא איש, הוא דמות היסטורית שקיימת בשם יוסקה, שהוא סמוראי מוכר בהיסטוריה היפנית, והדמות האחרת היא אישה, זה גם מאוד מכעיס. מאוד מכעיס. איך הם מעזות, אבל הם כועסים כי הוא שחור, כן? הם כועסים כי שמו להם מישהו שחור במשחק שאמור להתרחש ביפן, והדבר הזה מעולם לא קרה, מעולם עולם אנשים שחורים לא היו ביפן, נכון. ולכן שוב הווק שתוקף, שהורג ו... זהו, כולם כזה, יוביסופט הווק הורסת את תעשיית המשחקים, וכאילו, מכל הדרכים שבהם יוביסופט הורסת את תעשיית המשחקים, זה, זה, זה לא שופר לכם, ג'יזוס. אני לא זוכר, לפני כמה שבועות, המנכה שלהם מטל ה-Live Service Games, ושאנשים צריכים להרגיש בנוח אם לא להיות הבעלים של המשחקים שלהם, וכאילו, אבל לא! לא הרבה. זה מה שמפריע. כן. לא, אבל אתה לא מבין, ב-Assassin's Creed, סדרה שבשום שלב לא היה בה שום דבר כמו, אתם יודעים, לשחק אל יווני או משהו כזה, או אל נורדי. כן. אז חייבים לשמור על ריאליזם. לא, אז לא, במשחק הראשון, הם הורידו את הקרוסבואו של הדמות הראשית, כי לא היה קרוסבואו בתקופה הזאת בהיסטוריה, זה היה חשוב להם הדיוק ההיסטורי, והם הורידו ממנו את הקרוסבואו, ולכן, אסור שיהיה סמוראי שחור. אם היו מדייקים היסטורית במשחק הראשון, אז היו שמים לב שיש מישהו אחד בכל העיר שלבוש כמו הדמות הראשית, ותמיד היו מוצאים אותו ורודפים אחר. אם היה דיוק היסטורי. כי היסטורית, לאנשים יש עיניים, אבל... אז שהוא היה הולך להם על החבלים למעלה על הגגות. היו דואגים לנקות את כל הרמות החציר האקראיות האלה שיש ברחבי העיר, כי מבינים, כן, לא שכחים מזה שמסתובב רוצח סביבה אחרי דקה וחצי. היו להם דרכים. מישהו דוקר את חבר שלך, ואתה אחרי חצי דקה שאתה לא מוצא מי זה היה, אתה כזה, כן, טוב. אתה חייב בראש לי. טוב, כבר לא פה, מה שאני פשוט... אני אגיד, אבל חוץ מהתרמה האינטרנטי המאוד מאוד חשוב הזה, נגיד שהפרט הכי חשוב לגבי המשחק זה שהוא יוצא ב-15 בנובמבר, שזה היום הולדת של דקל. נכון. אז בעצם... מזל טוב. הוא יוצא לכבוד היום הולדת של דקל. ברור. אז זהו, זה הדבר הכי חשוב לגבי המשחק הזה. אני רציתי להגיד את זה, אבל אני שמח שאתה ציינת. אני אגיד שאני בגדול מאוד אוהב משחקי אסאסינס קריד, עד ולהלה שיחקתי פחות או יותר בכולם, וקצת נמאס עליי הסגנון של ה-RPG המאוד מאוד רחב אופקים, והמאוד גריינדי של אוריג'נס ושל אודיסי, וקיוויתי שאולי עם המשחק הזה הם יעשו משהו שהוא אחר, ונשמע שלא ממש. תשמע, הם הוציאו את מיראז' שהיה אחר, היה מאוד חזרה לקלאסיקה. נכון, אבל מיראז' היה עם התת כותרת של חזרה לסגנון הקודם, עבור המשחק הזה, ונראה שהם חוזרים לסגנון של המשחקי RPG. אני מקווה שהם יעשו מספיק שינויים כדי שכן יהיה משהו שעניין אותי, כי בתור מה... כמו כל מעריץ, אסאסינס קריד, נורא רציתי אסאסינס קריד ביפן תמיד, אז אני מקווה... ואם לא, אז גוסט אוף צושימה בדיוק הגיע ל-PC. נכון, אני מניח שנדע יותר בעוד שבוע, שבועיים, כי יש את אירוע המשחקים הקיצי של ג'ף קילי, עם שלל מסיבות עיתונאים של שלל חברות ואיגודי חברות, בסופה שלו הקרוב אלא זה שאחריו, יחסית להקלטה שלנו, יחסית לפרסום של הפרק, זה ממש בקרוב, ממש בסופה שלו בא. ובאמת, אם אתה מעלה את זה... אז אפשר להגיד, בסגווי חלק לחלוטין לסיום של הפרק, שבאמת הפרק הבא שלנו לא יהיה פרק רגיל, אלא פרק הנגאוט שבו אנחנו נדבר על כל האירוע הזה של ג'ף קילי. על מה שהוכרז, וגם על זה שסילקסונג לא הוכרז. כן, או כן. שהוא אולי הוכרז, אבל כאילו בחזרה ריקה כזאת של יצא מתי שהוא, אין לנו מושג מתי. נכון, אני ממש מצפה לראות את הטריילר של ג'ק ודקסטר החדש. בעצם זה יהיה... ושל Half-Life 3. ב-16 ביוני. זה יהיה התאריך של האנגאוט שלנו, אפשר להגיד כבר מעכשיו לסמן את זה. 16 ביוני, בטח ב9:30 בערב לפי שעות ישראל, שזה מניח רובכם לפי הסטטיסטיקות. אוקיי. אז בואו, אם אתם רוצים, זה הכל. אולי הפעם באמת יכריזו על סילקסונג סוף סוף. כן, אבל לא. או יחשפו את סילקסונג. כאילו זה לא, לא. זה יקרה when you least expect it. כמו שהשנה הזאת התחילה, יכריזו על סגירה של שלוש מפתחות לפחות. במקום להוציא משחק בהפתעה, סוגרים סטודיו בהפתעה. נכון. כן. כיף. בנימה אופטימית זו. בנימה אופטימית זאת, אנחנו נסיים עכשיו. תודה רבה שהקשבתם. אתם יכולים למצוא אותנו בגיימפד.co.il, ושם יש קישור לדף פייסבוק, חשבון טוויטר, חשבון יוטיוב, כל הדברים האלה. אנחנו עכשיו לא ביוטיוב מיוזיק יותר, גוגל פודקאסט, סליחה. אנחנו כן ביוטיוב מיוזיק, כי לשם... עברו כל הפודקאסטים מגוגל פודקאסט שמת, כן? אז אנחנו גם ביוטיוב מיוזיק וגם סתם ביוטיוב שאנחנו מעלים את הפרקים שלנו, זה מאוד מבלבל. אנחנו ביוטיוב פעמיים. כן, לכל השלושה אנשים שמשתמשים ביוטיוב מיוזיק זה מאוד מבלבל. אני מניח שאולי עכשיו יהיו יותר, כי
אין להם גוגל פודקאסט. נכון. אגב, אני רק רוצה שתדעו שאני אמרתי, רוב האנשים שמקשיבים לנו הם בשעון ישראל, אז אני בדקתי את זה כרגע, ויש לנו רוב די מכריע של אנשים בישראל, כאילו ברמת בניח ב... מאוד מפתיע. כן, משהו כמו סדר גודל של 99.9%, קצת אנשים מארצות הברית, ובן אדם אחד שקשיב לנו פעם אחת מקוסטה ריקה. אם זה אתה, תזדהה בבקשה, כי מעניין אותי לדעת. אולה, בן אדם מסתורי מקוסטה ריקה. כן, אחד מקוסטה ריקה, אחד משוודיה, שזה קצת יותר רגיוני בעיניי, ואחד מאורגוואי. זה כאילו כל האחדים שיש לנו בספוטיפיי. מעניין. יכול להיות שזה מישהו שהיה מישראל שהיה בטיול בחול. כן, זו התיאוריה ה... גם יכול להיות שזה בוט. הנפוצה. גם יכול להיות. סבבה. גם, כן. בנימה באמת אופטימית זו, אנחנו נסיים עכשיו. תודה ולהתראות לכולם. ביי. ביי. ביי.